דעת להעריך כל ניצחון בתקופה הזאת. שני הקשרים באמצע, הם לא קיבלו עזרה מאף אחד, למרות שעידן דוד לפניכם ניסה מדי פעם לבוא, אבל זה היה קל מאוד לאשדוד ב-16 דקות הראשונות, שליטה מוחלטת, הבלמים שלהם היו 50-60 מטר מהשאר שלהם. עד כדי כך. בהתחלה הלחץ שרצינו לעשות, לא הצלחנו לעשות אותו, היה חוסר תאום, כי אנחנו, אם לומר את האמת, לא היה לנו זמן להתאמן, גם לא לתרגל, אז זה משהו שניסינו, שמחנו על השחקנים שיכולים לעשות את זה, זה הלך פחות טוב בהתחלה, אבל אחרי זה נכנסנו למשחק, ואחרי זה הדברים הסתדרו, אבל אתה יודע, זה גם שיטה שלא עסקנו הרבה זמן, אבל אני שמח שהשחקנים הצליחו להתעלות, בטח מבחינה התקפית, עשו הרבה דברים טובים, וצחון חשוב. קיבלת היום משחקנים בספסל הרבה יותר ממה שקיבלת עד היום. כן, זה לא מפתיע, ובשביל זה יש לנו סגל כזה. למרות שאנחנו מתחילים להתקצר מבחינת פציעות ועומסים, אבל אנחנו צריכים להשתמש במי שיש, ואני שמח שכל מי שישחק היום נתן את 100% שלו ועזר לנצח, משחק חשוב. ברק מביס קיבל פה ביקורת מקיר לקיר במהלך התקופה שלו בחיפה, אני חושב שם זה המשחק הכי טוב שלו, אתה מסכים איתי? קודם כל אני שמח מאוד שהוא עשה את הדברים נכון ועבד והוסיף הרבה אנרגיות למשחק וכשהוא קיבל את הביקורת זה היה בצדק ועכשיו הוא צריך לקבל את המחמאות וגם זה בצדק והוא צריך להמשיך את הקו העלייה הזה. אוקיי, אנחנו יכולים כבר לדבר על בנפיקה? אני מניח שאתם צריכים לעשות עוד פעם סוויץ', אתה יודע, מהליגה לדבר האמיתי. עכשיו זה הדבר האמיתי. לא, הליגה זה אמיתי. לא, אין בעיה, אני מדבר בזירה אירופית. הסוויץ' לאירופה הוא לא קשה כי מעמדים כאלה אתה לא צריך שערים אותך, אתה מתרואה מלבד עצם המעמד ועצם התקשורת וכל המסביב. לליגה זה מאוד קשה, ראינו גם היום את ההתחלה שהייתה מאוד מאוד קשה, לא הצלחנו להיכנס למשחק 10 דקות ראשונות, לא הצלחנו לייצר שום דבר, אבל לאט לאט הצלחנו לחזור לקצב ולהיכנס לעניינים, כל הכבוד השחקנים, וכן, עכשיו נעשה את הסוויץ' ונצטרך לבוא, משחק האחרון בליגת האלופות, ליהנות ממנו ולנסות באמת להשיג את המקום השלישי. בליגת האלופות זה האחרון. ודווקא ברק, כשאתה עובר ל-4-3-3 הקלאסי שלך, דין שמאלה, אצילי ימינה, פיירו באמצע, שירי, ואתה מקבל מיד דיווידנד, גול שפוסלים אותו בגלל נבדל, ועוד גול ממהלך קלאסי, אין על 4-3-3. בסדר, תודה, אבל אנחנו חייבים לדעת גם לשמור על שחקנים, שחקן כמו שרי, אנחנו חייבים לתת לו קצת להתעברר, אז ואז היינו צריכים לשנות את השיטה, למרות שאני מרוצה מהרבה דברים שהיו ב-442, מפרנזי ומדין וממאביס ועומר, וגם נטה ואלי נכנסו למשחק והיו מצוינים, אז אני כן מרוצה מהם מהרבה דברים, אבל תמיד יש מה לשפר ותמיד אפשר לתקן. ברק, באמונה ובתקווה שאתם עוברים למקום השלישי ביום רביעי, יש כבר איזושהי תוכנית לחיזוק של בינואר? אני לא חושב שיש קשר בין הדברים. בכל מקרה אנחנו צריכים להגיע לינואר ולחשוב. זה לא צריך להיות השיקול. בכל מקרה מה שאני צריך לעשות אנחנו נעשה בלי קשר. ונראה, נראה מה המצב הפצועים, מה המצב הסגל. ברור שצריך לעשות שינויים ורענונים, אבל אני צריך שהפגרה שתגיע תעזור לנו מאוד, ולמעשה אנחנו נתחיל עונה מחדש, ייתן לנו הרבה אנרגיות, וכל מה אנחנו מדברים על זה שעד אז, עכשיו נשאר עוד 4 משחקים, 3 בליגה, נצטרך לסחוט את הסגל עד הסוף, ואנחנו בשחקנים באמת ביחד, יד ביד, נותנים את הכל ורוצים להגיע הכי טוב שיש. אבל בכל אופן, ברק של דילן... דורון, שנייה. בכל אופן, 8 ניצחונות תוך 10, אם אני עושה חשבון פשוט, זה אחוזים מטורפים, זה אחוזים של אליפות בפער, כאילו אין על מה להתווכח כאן. אבל אי אפשר שלא להתייחס לאלי מוחמד, שבסוף ראיתי אותו מדדה, וגם הוצאת דילן, שזה מאוד מאוד מדאיג. דילן הרגיש קצת השריר האחורי, אני מקווה שזה לא משהו רציני, אבל אין ספק שלא נסכן אותו אם הוא לא יהיה ב-100% ליום רביעי, וזה מקצר לנו את הסגל, מה לעשות. ואלי מוחמד, אני לא יודע, הוא לא יצא בגלל הפציעה, הוא קצת הרגיש כאבים, אבל אני מקווה מאוד שהוא גם יהיה בסדר, אני מאמין שהוא יהיה בסדר גם. טוב, רז, איך אפשר שלא להתרגש? אני חושב שכמה חצי שנה בחוץ, חזרת היום. 8 חודשים, כן. ראינו כבר לקראת, לפני שהוא מחליף אותך, שכבר קצת התעייפת. בוא תסכם לנו את החזרה. קודם כל זה חזרה להרכב פעם ראשונה, זה הרגשה כיפית שניצחנו. אני כן צריך לחזור קצת יותר לכושר משחק, וזה רק דרך דקות משחק. אני חושב שהיה לי משחק בסדר גמור, כמו שברק אמר בהתחלה, קצת היה לנו קשה להיכנס למשחק בגלל משחק הלחץ, אבל עשינו את ההתאמות והצלחנו להתגבר על זה, ואני שמח שניצחנו. אתה יודע, זה מוזר שדווקא שאתה התחלת לשחק פתאום גבוה,
אז כל הבלגן באמצע השתחרר, כל הקבוצה השתחררה, היית ממש גבוה ואת נכנס יותר פנימה, זה היה משהו אחר לגמרי. וגם חצי השני, שאתה בכושר משחק הגנתי פחות טוב, וזקפי לא כל כך גרוע, זה סביר ביותר, ודווקא מבחינה הגנתית, התאוששת אחרי איזו טעות קטנה, ושוב פעם יצאת יפה, והרמת כדור, והיית בסדר גמור אחרי כל כך בזמן, כל הכבוד. תודה. ספר קצת על התקופה, בכל זאת בחוץ, 8 חודשים, זה לא דבר שמה בכך. כן, זו תקופה לא קלה. כמו שאתם יודעים, נסעתי לעשות ניתוח בחול, בשיקגו. היה לי שיקום ארוך מאוד, ועשיתי את כל המאמצים לחזור הכי טוב שאני יכול. אני יודע שאני יכול ואתן עוד הרבה יותר בעזרת השם, אבל לאט לאט הכל עובד לפי התוכנית. רז, עשית מחצית ראשונה מצוינת. בטח בהיבט ההתקפי, היו כמה רמות של כדורים, אני חושב שאחד פרנזי היה צריך לנגוח את זה בפנים, ואז היו מדברים אחרת, שאתה אחרי בישול. אתה שחקן חשוב מאוד במערך של מכבי חיפה. איך תראה את זה עם ההשתלבות שיחזור, אנחנו כולנו מקווים שהוא יחזור, דניאל סונגרן, איך תראה את ההשתלבות שלך במכבי חיפה, אולי בתפקיד אחר, אולי בסוג הזה של רוטציה, משהו שלא היית מורגל לו בשנתיים האחרונות, מה שמבוקה עזב. דניאל שחקן קודם כל מצוין, שחקן שתורם הרבה, הוא גם יכול לשחק את הבלם השלישי בשלושה, ואנחנו כן יכולים לשחק ביחד בסיטואציה כזו או אחרת. אני מצפה מעצמי לשחק בכל משחק, ואיזה שחקן שיהיה אני אתחרה, וזה שהוא בתפקיד שלי, זה רק נותן לי עוד יותר דרייב. וכמו שאמרתי, אם שחק ביחד זה גם יכול להיות שילוב טוב. רז, אתה חזרת לאחרונה לעניינים, בחודש האחרון אולי, משהו כזה, שאתה מסתכל על מכבי חיפה של שתי האליפויות הראשונות, לעונה הזאת, מכבי חיפה השנה חזקה יותר? מכבי חיפה השנה קבוצה חזקה מאוד, גם שנה שעברה היינו קבוצה חזקה, אבל עשינו הרבה, הבאנו הרבה שחקנים טובים, ואנחנו סגל טוב מאוד. אני כן חושב שעשינו שדרוג מהבחינה של הוורסטיליות של המשחק, שאנחנו יכולים לשנות יותר שיטות ושחקנים יותר מבינים את פתאום להחליף תפקיד באמצע המשחק, וכן, אנחנו קבוצה חזקה, לדעתי. תודה רבה. יאללה, הוא השתדק בגמבה.